תראו, אנחנו הולכים ככה לטעום קצת מיצירות של מישהו בעיניי סופר גאון. ויצירות הספרות של אפרים קישון, אני לא חושב שהם מייגזים אם אני אגיד שהם אחת ההגדרות של הישראליות. לא לדבר על זה שכל ישראלי רואה סרט של קישון כל יום העצמאות, וימשיך כנראה לראות, אבל אני חושב שגם ברוב הבתים בישראל יש באיזשהו מקום ספר של קישון. ואני מקווה מאוד שזה יעבור גם לדורות הבאים. ואני הוקסמתי תמיד מהאלגנטיות הלשונית שלו, מההומור שלו, מההברקות, ושאלתי את עצמי בעצם מה קישון בעצמו חושב על הספרות ועל הסופרים, על חבריו הסופרים. על מלאכת ההוצאה לאור, על מלאכת כתיבת הספרות, על המו"לים, על הקוראים, ולכן ניסיתי, הדבר הכי קל בעולם זה לעשות מופע מקטעים של קישון. כמעט כל קטע שאתה פותח איזה ספר שאתה רוצה מתאים. אבל אני החלטתי לבחור הפעם קטעים שקישון כתב על ספרות ועל סופרים, ואנחנו ננסה לטעום חלקים מהם, עם איזשהו נגיד. עכשיו, תראו, קישון הוא סופר שעיקר היצירה שלו זה הסיפורים ההומוריסטיים הקצרים. מחזות יש לו, תסריטים גם, ואיפה הרומן של קישון? יש רומן של קישון, שמו השועל בלול התרנגולות, והוא רומן סאטירי נפלא, ואני מאוד מאוד מעריך רומנים סאטיריים, כי הם די נדירים בספרות, בדרך כלל סופרים הם כבדי ראש. אז אפשר להגיד שנגיד דון קישוט הוא רומן סאטירי, היא הפינגווינים רומן סאטירי, החייל העמית שוויג הוא רומן סאטירי, השטן ממוסקבה, מרק טוויין אולי כתב רומן נהדר שנקרא וילסון הטמבל, פחות מוכר, הוא רומן סאטירי נפלא, וזה הישג חשוב מבחינה תרבותית בעיניי. ניגש שוב למה שאנחנו התרכזנו פה, באותה יצירה שנקראת הומורסקה או פיליטון, ונתחיל בסיפור הומוריסטי כזה של קישון, שנושאו הוא עולם הספרות והמו"לות והמו"לים. אנחנו עשינו איזה מין המחזה קלה של זה, ואני מזמין שני שחקנים מאוד מוכשרים, יואב יפת ואיציק גבאי, להגיש מערכון ששמו חיות הגן. בבקשה, יואב, איציק. שלום לך המו"ל שלי. אדוני, בטרם תתחיל לכתוב ספר חדש, תשקול היטב מי קורא עוד עברית בארץ הזאת. יש עוד. מספרים שבגבעתיים גר זוג אחד הקונה כמה ספרים עבריים בשנה. ייתכן, גם אני שמעתי עליהם, אבל אי אפשר לבסס את ההוצאה העברית על הזוג הזה. לכן אני מציע לך שתתחיל גם אתה לכתוב בשביל ילדים. הם עוברים לאנגלית בגיל 17 בלבד, ועד אז, באין ברירה, הם מוכרחים לקרוא עברית. טוב, טוב. אכתוב ספר ילדים. מה הולך עכשיו? חיות. טוב, אז אכתוב על חיה אחת. איזו? עוד לא חשבתי על זה. נגיד אכתוב על גדי אחד. חד גדיה. ילד, כבר נוצל. תעלוליו של גדעון הגדי. מכרנו 8 מהדורות. סיפור די נחמד. גדעון הגדי בורח מן הבית ונוסע בג'יפ העירה. אבל אחרי הרפתקאות רבות הוא נוכח לדעת שהטוב ביותר בכל זאת בבית. והוא חוזר אל אמו העז. עליך למצוא, אדוני, חיה נדירה יותר, כי כבר כתבו ספרי ילדים כמעט על כולן. מה דעתך על דוב? בשבוע שעבר הוצאתי לאור את האחרון בסריה, טומי, דוב הנמלים. טומי בורח מן הבית אל הנמל ורוצה להיות מלאך, אבל בסוף הוא חוזר הביתה, מפני שנוכח לדעת שהטוב ביותר בכל זאת בבית. הכל כבר היה, אדוני. חתול, פר, פרה, פרפר, אייל, זברה, צביקה. אולי תן. יש! נתן התן מצטרף למחתרת.
16 מהדורות. בורח מן הבית. כן, בג'יפ. עליך למצוא משהו חדש. גירית? זה השלאגר עכשיו! נורית הגירית בתל אביב. היא בורחת מן הבית. עטלף. ז'אקו העטלף ב40 השודדים. הרפתקאותיו של עטלף קטן העוזב ברוב טיפשותו את הוריו. אבל חוזר. בטח. בטח. בג'יפ. קשה למצוא חיה פנויה. הנה, יש לנו ארנון העית באולימפיאדה, קוקו החילזון העליז, וסיפורו של משה הארגמן, הבורח מן הבית כדי להיות אמרגן. יש, תולעת גשם. 23 מהדורות. גוסטי, תולעת הגשם, יורד לים. תעלולים לא רעים. הוא עולה לאונייה. איך? מסתתר בתוך משלוח של ג'יפים. אני מבין. אז לא נשאר לי כנראה אלא הפשפש בלבד. צ'ופי הפשפשת מסדרת את המכס. יצא לאור בסתיו. היא בורחת מן הבית דרך הפשפש האחורי. לא רע לגמרי. נחשים כבר היו? לאין ספור. דודו הצפעון החביב בקרקס הנודד. הוא מתיידד עם הילד הקטן של השכנים, והם בורחים מן הבית יחד עם מיצי היתוש. שם הקרפיון? קרצ'י, הקרפיון בחיל האוויר. שבלול. צ'יקי וצ'וקי, השבלולים השובבים, הם תאומים, עוזבים את הבית שעל גבם, אבל חוזרים אליו בגלל הקור. אוי, טוב. ספוג הים. מצוין! נדמה לי שזה עוד לא היה. אבל עליך לכתוב מהר, מפני שאם יגלו זאת, תוך שבועיים יופיעו 3 ורסיות. סמוך עליי. תוכל להדפיס בקטלוג פוגי הספוג בא העירה. רצתי הביתה עד כלות נשימתי. הבוקר גמרתי את הכרך הראשון בסדרה. הסיפור הוא לגמרי לא רע. פוגי בורח מבית הוריו כדי לספוג מטבח בירושלים הבירה, אבל אחרי תעלולים שונים הוא חוזר הביתה. אני חושב שהוא יחזור בג'יפ. מה שבטוח בטוח. עכשיו השאלה, אם צריך לעדכן את קישון לפעמים. לא צריך לעדכן את קישון. תראו, הייתי יכול להחליף את השמות שבקטע הבא שנשמע, ולהתאים אותם לשמות הפוליטיקאים של היום, אבל ממש לא צריך. כל אחד יכול להחליף בראש בעצמו, וזה כוחה של יצירה ספרותית טובה, שהיא תמיד אקטואלית, וגם האבסורד וההגזמה הסאטירית שבקטע שתכף נשמע, זה קולע היום כמו אז. אני מזמין את השחקנית ריקי בליך לקטע בשם השוק הפרסי. איזה גובה. השוק הפרסי. ועדת השופטים של פרס הבירה לספרות יפה תשכ"ב ישבה על המדוכה מדוכאת מאוד. כבר חלפו 3 שעות תוך דיונים סוערים וטרם הוחלט למי להעניק את הפרס הספרותי החשוב המיועד לפי התקנון ליצירה הספרותית הבולטת של השנה שעברה. שמות המועמדים עלו וירדו בזה אחר זה. בן גוריון? רק אשתקד קיבל פרס ישראל בעד מאמריו בדבר. משה שרת כבר זכה בפרס סוקולוב פעמיים בשביל יומן הוועידה הסוציאליסטית בהונג קונג. דוב יוסף? רק השנה הוכתר בפרס ירושלים לספרות יפה. גולדה, 4 פרסי צ'רניחובסקי בעד נאומיה באו"ם. אף אחד מן המועמדים, שאלה יהיו הצהרות שלנו חבר'ה, אף אחד מן המועמדים לא היה איפה מתאים ב100% לעיקר הפרס הספרותי הנשגב. אחדים כבר הזכירו את שמו של שמעון פרס, כשלפתע קם אחד השופטים וקרא בקול חדור התרגשות של גילוי. יש לי רעיון. שמה ניתן את הפרס השנה, עד כמה שזה נשמע מטורף, ניתן אותו לסופר,
דומיה נבוכה ירדה על המקום, ומבטים בוהים הופנו אל האיש. סליחה, אמרו השופטים, למי לתת את הפרס? לסופר. איזה סופר? סופר הכותב ספרים, מחזות, דברים כאלה. למה? אט הובררה כוונתו של האיש. הוא הציע, עד כמה שאפשר היה להבין מגמגומיו, שיתנו הפעם את הפרס לספרות יפה, כביכול, לאנשים שאינם מתבלטים בזירה הפוליטית, אך לעומת זאת מתפרנסים מכתיבה באופן פרופסיונלי. רעיון מהפכני, סבר אחד השופטים, אם כי אינו נטול מקוריות. יהיה סקנדל עצום, אבל לא אכפת לי, התלהב שופט אחר בעל נטיות אנרכיסטיות. הבה ניתן את הפרס דווקא לסופר צעיר. שמותיהם של בורלה והזז הוזכרו, אך יו"ר הוועדה התערב בעוד מועד. לא בא בחשבון, הזהיר, לא אוכל להסתכל עוד בעיני שר האוצר אם הוא לא יזכה השנה. אשכול כבר קיבל פרס ברנר 3 פעמים, אבל השנה הגיש תקציב חדש, לא? מישהו הציע להעניק את הפרס לאדם ניטרלי, כגון השר שטרית, ולאשכול לשריין את פרס חיפה לציור ולפיסול. אחרים העלו את הטענה שגם לאבא אבן מגיע כבר לפחות תואר דוקטור ממכון ויצמן. אפשר לערוך את טקס ההסמכה בבת אחת גם בשביל שר הדואר. אז בשביל נמיר יתפנה פרס עיריית יפו תל אביב למחזה מקורי, ואף דיין יזכה בפרס ההסתדרות למוזיקה קאמרית. אמנם זה כבר מובטח מזמן לבן גוריון, אבל אפשר לפצות את הזקן בתואר כפול של פרופסור למדעי רוח, אסטרונומיה וקצת פיזיקה. במקרה זה ביאליק ילך השנה לשר הבריאות. בסוף בכל זאת התגבר השכל הישר. ישיבת ועדת השופטים ננעלה בסימן פשרה. פרס הבירה לספרות יפה תשכ"ב יימסר לממשלת ישראל כולה. אך יוכרז על פרס תנחומי מיוחד אשר יחולק בין שי עגנון ויהודה אלמוגי. הוא הגיע בן 25, שנת 1949, הוא כתב הומור בהונגריה, בהונגרית. הוא לא הכיר את השפה המוזרה הזאת, והפלא מתבטא בכך ש4 שנים אחרי שהוא הגיע לארץ, בלי לדעת עברית, כבר הוצג מחזה שלו בהבימה. עכשיו, קישון מספר שהמחזה כמעט לא עלה, כי תוך כדי החזרות הודיעו לו שזה מחזה מאוד לא מצחיק ולא מציגים אותו. בכל זאת היו לחצים ממשרד הקליטה, אז מתוך רחמים על העולה החדש הוסכם שלפני ההצגה שחקן הבימה ברטונוב יעלה ויודיע לקהל שזהו מעשה לקליטת עלייה ויבקש מהקהל להיות סלחני. רבותיי, את ההצגה הזאת היו צריכים להפסיק 20 פעם בגלל הצחוק של הקהל ובגלל התשואות. דיאלוג כמו לאיזה מפלגה אדוני שייך, והתשובה אני לא שייך, יש לי כבר שיכון, היה חידוש סאטירי אז, ומאז באמת המחזות של אפרים קישון שחלקם הגדול נכתב קודם כל כהומורסקות, הפכו לנכס של התיאטרון הישראלי והעולמי. ואגב, לא תמיד כל מחזה שלו הצליח, יש מחזה שלו שעדיין לא עלה, והוא מאוד מאוד רצה שהמחזה הזה יעלה, שמו משפט האבהות של יוסף. יוסף, הבעל של מריה, האבא של ישו, מגיש תביעת אבהות נגד אלוהים. ואולי בגלל זה המחזה הזה עוד לא היה. טוב, הפריצה שלו לעולם מוכרת, בספרים שלו נמכרים, אני לא יודע אם בפעם האחרונה שקיבלתי נתונים זה היו 43 מיליון ספרים. יחד עם כל זה הוא גם נציג ההסברה של ישראל בעולם, ואנחנו ניגע בזה עוד מעט. הוא התחיל פתאום לעשות סרטים, גם זה בלי ללמוד קולנוע, כמו שהוא התחיל לכתוב בעברית, לא בלי ללמוד בעברית, וגם אני לא רוצה להגיד בלי ללמוד קולנוע. למד לבד, גם עברית למד לבד. ובין היתר הוא יצר דמות ספרותית נצחית, השוטר אזולאי.
בסרט השוטר אזולאי הושמעה גם הבלדה לשוטר. מילים כתב אהוד מנור, לחן הייתה נורית הירש המוכשרת שהלחינה, ולביצוע השיר הזה אני רוצה להזמין זמרת אהובה מאוד על הישראלים, מי שמוכרת מאוד בזכות השיר של הגן נעול יחד עם שוקי שוקי, למילים של רחל ושירים אחרים שהיא שרה. שמה דורית פרקש. שנייה דורית, לפני שאת עולה אני רוצה להגיד משהו. דורית פרקש היא ביתו של הקריקטוריסט זאב. זאב זה בהונגרית פרקש, או פרקש בעברית זה זאב. אני עוד זוכר את היום, אני ישבתי עם זאב הקריקטוריסט בחדר במעריב 30 שנה, ועם דוש, וגם קישון היה נכנס, וגם טומי לפיד היה נכנס, ואני זוכר עד היום את היום שנכנסה מישהי בת 17 יפה, וזאב אמר לי זאת הבת שלי דורית. אז דורית פרקש ושוקי שוקי ישירו פה הפעם את השוטר אזולאי, בבקשה. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, שוב הוא לבדו, שוב רק עם צילו. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, אין מה למהר או לאחר. לו להשיב ניתן את מחוגי הזמן, איזה עולם נפלא הוא היה בונה. לו רק להשיב ניתן את שחלף מזמן, איך העולם אז היה משתנה. 10 שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים, שוב ושוב סופר את הגלגלים. 10 שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים, אין מי לאהוב או לעזור. לו להשיב ניתן את מחוגי הזמן, איזה עולם נפלא הוא היה בורא. לו רק להשיב ניתן את שחלף מזמן, איך העולם אז היה משתנה. בוקר אפור באוויר, הסמטאות כבר לא שלו, שוב אומרים לו לך, שוב אומרים לו לא. בוקר אפור באוויר שוב משנה את התמונה, שמש את יוצאת מן עדנה. בואו נשמע אתכם, לו להשיב את מחוגי הזמן, איזה עולם נפלא הוא היה בונה. לו רק להשיב את שחלף מזמן, איך העולם אז היה משתנה. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולן שלו, שוב הוא לבדו רק עם צילו.
ותודה רבה רבה רבה. אני רוצה להגיד לכם, הזכות הזאת שהייתה לי להיות בחדר הזה, כשאני הגעתי למעריב שבו ישב זאב, קריקטוריסט. למה שמו אותי בחדר הזה, שזה היה חדר מאוד מרכזי במעריב? אולי כי כשאני הגעתי למעריב הייתי גם מאייר וגם בתחומים האלה של העיצוב, אבל 30 שנה המשכנו לשבת ביחד, וכמו שאמרת לכם, קישון היה דופק בדלת ונכנס, ואומר לזאב פרקה שהוא הונגרי, סרבוס, והם היו מתחילים לדבר בהונגרית ואני לא הבנתי מילה, אבל ככה 30 שנה שמעתי את השיחות האלה, גם תומי לפיד נכנס וגם הוא דיבר בהונגרית, וגם דוש שהיה גם קריקטוריסט האגדי. עכשיו לחיות, ולכן תסלחו לי שאנחנו קצת משפחתיים פה, אגב נעמי הבת של זאב נמצאת פה גם בקהל, נכון? נעמי, כן. כן, והיה עוד בן ששמו דני והוא נפל. נזכיר אותו פה, נכון? כן. והכרתי עוד אדם במעריב בדור הענקים הזה, זה חבר הנהלת מעריב, בן מייסדי מעריב, שלמה קור, איש באמת יקר, איש בעל חוט שדרה מוסרי שגרם לי תמיד להעריך אותו, והוא אביו של אבשלום קור. גם את אבשלום קור הכרתי במעריב, עשינו גם כמה דברים יפים ביחד כשהיינו צעירים, ודוקטור אבשלום קור ידבר על העברית המיוחדת הזאת של אפרים קישון. אבשלום. אנשים שהם מחקים את הסגנון של אפרים קישון אומרים צירופים כמו אווירה חשדנית משהו, יום סגרירי משהו. מקובל לומר זה סגנון קישון, אבל שנדע קישון החיה בזה את הלשון של ימי המשנה והתלמוד. לעניין פסח וחמץ חז"ל אמרו אדם טועה משהו. לענייני דיני ייבום האלמנה תמתין משהו ותנסה. לא הכרתי הרבה נשים שהמתינו משהו. אפשר לומר במשבצת הזאת שאפרים קישון היה שגריר לשון חז"ל בעברות של מדינת ישראל. חידוש אחר שלו באחד האמשים, או כמו שהמהדרים אוהבים לתקן, באחד האמשים. מתברר שגם זאת צורה קדמונית ביסוד העברית של קישון. במילונים בסוף הערך אמש, כשצריך לכתוב ריבוי, לא כותבים ריבוי. כי אמש זה אתמול בלילה, אין ריבוי. אבל מצאתי שיהודה הלוי, לפני 900 שנה, כתב שמשה רבנו צם 40 יום עם אמשיהם. ביאליק באחת האגרות כותב, חלמתי הלילה אמש ואמשיים. אינני יודע אם קישון קרא אי פעם את שירי יהודה הלוי, את אגרות ביאליק. לפי מיטב הכרתי, פה מדובר בחוש העברי הטבעי שלו. כך הוא יצר את באחד האמשים. אני מניח שהוא לא ידע, אבל כמה בו רוחם הלשונית של שני משוררים שבין זה לזה חלפו 800 שנה של אמשים. יש הריח ללעוס את דברי קישון כדי להתענג, ללעוס לאט, כמו ממאכל משובח כדי להנות. קישון קנה אופנוע והעניק לו את השם הדוקטור. מאותו רגע קישון לא נסע על האופנוע ולא רכב על אופנוע, קישון כותב דיקטרתי. קוראי קישון כבר ידעו שדיקטרתי פירושו נסעתי באופנוע שקוראים לו הדוקטור. אבל קישון לא דיקטר סתם, כשהוא נחפז הוא תיאר זאת במילים דיקטרתי במהירות דו-רפורטית. אם האופנוע מכונה הדוקטור ורוכב האופניים מדקטר, זה נתן לקישון מרחב לקחת אותיות שורש ולהשתעשע. זה לא ייתכן באנגלית או צרפתית שאין בהן שיטת שורשים, זה אפשרי בערבית או בעברית. בתקופת שלטון הרומאים בארצנו, היו היה צדיק ושמו רבי נחום איש גמזו. רבי נחום היה בן היישוב גמזו, יישוב תנכי, זה ליד בית שמש של היום, יישוב שהתחדש. הודבק לנחום הכינוי נחום איש גמזו, כי על כל צרה שבאה עליו
לא עלינו, הוא היה אומר גם זו לטובה. אחרי זה אתם יכולים לגשת ברגל, ליד מה שהיה קולנוע אסתר, כיכר דיזנגוף בתל אביב, יש שלט, כאן התגורר מבקר הקולנוע והתיאטרון ומנהל מוזיאון תל אביב, הדוקטור חיים גמזו, אני רואה שהתכוננתם. המבקר גמזו לא אהב את קישון או את יצירות קישון, אפילו קטל אותן. קישון גמל לו בכך שלקח את אותיות השם גמזו והמציא את הפועל גומזים, כלומר קוטלים. אחד הספרים שלו באותיות ענק על הכריכה כתוב גומזים גומזים. וגם על הרמזורים, כשקישון התרגז, הוא לא כתב רמזורים אלא גמזורים. על חייט שתפר לקישון חליפה לא מוצלחת, כתב קישון חיית הטרף. על משבר כבד כתב קישון, באו מים עד גועל נפש. כל צעד חדש במולדת העשיר את חוויותיו של העולה החדש, פרנץ קישון, או כפי שעשו מזה כאן אפרים קישון, העשיר את חוויותיו גם בתחום הלשון. תחילה הוא התגורר בכפר החורש, זה קיבוץ בגליל התחתון, תפס טרמפ באחד הימים, ועבר מטרמפ לטרמפ, ונהג של משאית עצר וצעק לו, זיכרון יעקב. קישון הושיט לו יד ואמר, קישון אפרים. כפי שהתחלנו לפרט, קישון לקח ניבים ופרק אותם באופן מילולי. כשמסלקים מישהו, אנחנו מכירים את הביטוי, זרקו אותו מכל המדרגות. קישון אמר, צריך לזרוק אותו מכל המדרגות, אפילו אם אין מדרגות. שמו הולך לפניו, הקומדיה שהבימה החייתה לפני שנה, באמת, כפשוטו. עוד לפני שמגיע האיש הלא חשוב, כבר כולם משננים את שמו, כי שמו הולך לפניו. עורך מעריב עזריאל קרליבך התלהב מהפליטונים של קישון בעיתון ההונגרי אויקלט, והזמין את קישון לשיחה. זה היה 2.5 בלבד אחרי שקישון עלה ארצה. קרליבך ביקש מקישון הצעות לשם מדור יומי. מדור יומי שיהיה לקישון. קישון הביא 30 הצעות, קישון כתב שההצעה הטובה ביותר לדעתו הייתה לעג בעומר. קרליבך פסק, המדור יקרא חד גדיה, אבל לא פעם השם לעג בעומר מתאים יותר למה שכתב קישון. על האזרח הנאלץ למלא תפסים כתב קישון משחקי התופסת בטט. על שביתות הנמלים כתב קישון עבודת נמלים. ועל שביתה שנכשלה חוסר שביטמינים. אברהם שלונסקי, שהגה את הרעיון למוסד שאנחנו מתכנסים בו, צוותא, שלונסקי שאל אי פעם, למה למשקפיים קוראים משקפיים? צריך לקרוא לזה משכחיים, כי שוכחים את זה. קישון נתקל באותה תופעה של חפצים אבודים, הוא כתב על כך, עבדכם הנאמן, עבדכם באלף. עוד תיאור של זוג, על האישה, קישון כתב שהיא בלונדינית בדרך הצבע. בעלה ישב מן הספה ולחוץ, והוא היה מפוז'ם קשות. שנינותו של קישון חבויה גם בשמות שהעניק לגיבוריו, נזכיר את תעלת בלאומילך. מה זה בלאומילך? זה חלב כחול. בלומילק, זה תעלת החלב הכחול. לא מן הנמנע, אני חושב. יום אחד אני אעלה לשאול אותו, אבל אני לא אוכל לרדת לדווח. מה זה השם סלח שבתי? יש לי תחושה שזה כאילו אמירה של העולה החדש, סליחה שבאתי. קישון כינה את אחד היישובים הדמיוניים שלו, אין כמונים. יישוב נידח ושלב, בלי בירוקרטיה, אין כמונים כי אין כמוהו. לימים באישורו של אפרים קישון על כביש עכו צפת, יש חווה חקלאית ששמה אין כמונים. קישון שיחק גם בסימני הפיסוק.
בין השאר הוא בנה מכך את המעשה באיש ששמו יצחק הסוף. מעשה בעורך עיתון שיצא לבלות והשאיר לסדר הדפוס יצחק פתק על כך שחסר סופו של מאמר. בפתק כתב העורך, אבל יצחק, הסוף איננו. הסדר חשב שזאת הנחיה למודעת אבל. אבל, יצחק הסוף איננו. למחרת הופיע בעיתון מודעה, יצחק הסוף איננו. הגיעו מודעות השתתפות בצער מההסתדרות, מתנובה, מאמר על פועלו של האיש שלא היה ולא נברא. והעורך שהלך ממקום למקום וצעק, זו רק הייתה טעות. העורך הזה השתגע והושפז בבית חולים על שם יצחק הסוף. בחרתי לחתום בדו-שיח מן הסרט סאלח שבתי, בין מזכירת הקיבוץ זעריר החיפאי לבין סאלח שבתי וחיים טופול. הקיבוץ רוצה לחתן את זיגי מצעירי הקיבוץ עם חבובה, ביתו של סאלח שבתי. סאלח אומר, אתם רוצים את הבת שלי? תיתנו מוהר. זערירה גוערת, חבר שבתי, אנחנו חיים במאה ה-20. אומר סאלח, אני חי במעברה. אומרת זערירה, המאה ה-20 היא לא מקום לחיות בו. משיב סאלח, גם מעברה לא. תודה. תודה, לאבשלום קור. בואו ניגש שוב ליצירה של אפרים קישון על ספרות, על סופרים, ונטעם מסיפור ששמו בוריס. דוקטור רפי קישון, בנו של אפרים קישון, אמר לי שקישון ראה את הסיפור הזה כטוב שבסיפוריו. אני גם ראיתי שהוא כלל את הסיפור הזה בפתיחת הספר שמיניות באוויר. ריקי בליך, תגיש לנו את החלק הראשון של הסיפור. בבקשה, ריקי. מה יהיה? בוריס. הזוועה הזאת עם תולעת שני העיקה עליי כל הזמן. היה ממש בלתי נעים. הוא שלח לי את ספרו החדש לפני חצי שנה בערך. שמתי אותו באיזה מקום, ומאז הוא מונח שם, באין מפריע. תחילה עוד יכולתי להתחמק איכשהו. קיבלתי! צעקתי לעבר תולעת שני ברחוב. עוד מעט אתפנה ואקרא אותו. הסופר המבטיח מצמץ לעברי בתודה. מקץ כמה שבועות, שוב נתקלתי בו. אני כבר קורא, בישרתי לו. אחר כך נדבר. אחר כך הראה התקרית המצערת כשהוא נכנס לבית הקפה ואני התגנבתי החוצה דרך המטבח וראה אותי. אני בטוח שראה אותי. אני זוכר היטב שבאותו יום החלטתי לדפדף בספר בעיון. אם אין אני טועה, אפילו הושטתי את ידי לעברו. ואז פתאום צלצל הטלפון, או נפלה תרדמה עליי, אינני זוכר. העיקר שידי לא נגעה בספר הזה. בשבוע שעבר תפס אותי תולעת שני בתור לקולנוע. נו, קראת? שאל ברטט, והנדתי חרש בראשי. יש לי מה לומר, אמרתי לו, אבל לא על רגל אחת. ואז, אמש, נפגשנו בדיזינגוף. לא הייתה כל אפשרות להמשיך במשחק המחבואים או להתנדף. תולעת שני בא מולי בריצה ונבלם לפני אפי. רצית לדבר איתי? התנשם. בנוגע לספרי? כן, עניתי. טוב שנפגשנו. במערבונים קוראים לזה שואודאון. בעברית, זהו זה. כלומר, סופו הבלתי נמנע של הסרט, כשהשריף והמנוול ניצבים זה מול זה להתמודדות האחרונה באמצע הרחוב הראשי הריק מאדם. Do not forsake me, oh my darling. גם דיזנגוף היה פתאום ריק ממכרים. לעתים רחוקות ראיתי אותו שומם כל כך. הלכנו כמה צעדים, בלי לדבר. ניסיתי לשחזר בדמיוני את הספר, לפחות במובן החיצוני, אך לא נזכרתי אלא בנייר החום בו נעטף.
היה זה נייר חום רגיל, נייר כזה בו אורזים ספרים בשביל לשלוח אותם אליי בדואר. אילו ידעתי לפחות מה נמצא בתוכו, רומן, סיפורים, מחזה, קובץ שירים, בלטריסטיקה. הלכנו כשני רחובות, מהורהרים, עטופי שרעפים. בפינת גורדון כבר הייתי צריך לומר משהו. בכל אופן, כך אמרתי לו, רואים שעבדת על הספר. 3 שנים רכש תולעת שני, אבל את הנושא נשאתי בתוכי עוד מלפני המלחמה. זה מורגש, ציינתי, יצירה בשלה. שוב התקדמנו כמה צעדים, שקט סביב, אף אחד לא הפריע לנו, גם כן ידידים. אז איך התרשמת? שאל תולעת שני בקול רופף. דווקא התרשמתי. מן הכל? פתאום הבחנתי במלכודת. תולעת העיף בי מבט שטוח, אלכסוני. אם עכשיו אשיב לו כן מן הכל, ידע שגם אני לא קראתי את ספרו, וישנא אותי כל ימי חייו. אדבר איתך גלויות, עניתי אפוא. בהתחלה לא כל כך התלהבתי. גם אתה? נאנח תולעת שני. גם אתה בא עם זה? האם אין זה ברור כשמש, שכל ההתחלה רק אקספוזיציה? אקספוזיציה שמקספוזיציה, רטנתי. מה זה משנה? השאלה אם הספר תופס אותך או לא. תולעת שני נעשה עצוב כל כך שממש ריחמתי עליו. אבל למה הוא כותב אקספוזיציות כאלה לכל הרוחות? אחר כך עלית למסלול, ניחמתי אותו. רישום הדברים הוא חזק מאוד. יש אווירה, יש קצב. אתה חושב שהייתי צריך לקצר בתיאור המצוקה? אילו היית מוחק החצי, הספר היה רק מרוויח מזה. ייתכן, ענה תולעת שני בקרירות. אבל השכל הישר בכל זאת אומר שאני חייב להצדיק מה דחף את בוריס להצטרף למורדים. לא כן? בוריס. כן, בוריס הוא בלי ספק דמות שלא במהרה תמוש מזיכרוני. הודיתי בכך. ניכר היטב שאתה מחבב אותו. תולעת שני נעצר בפניקה. שאני מחבב את בוריס? את החזיר הזה? אני חושב שהוא הטיפוס הנאלח ביותר שיצרתי אי פעם. אולי כך אתה חושב. חייכתי חיוך סלחני שקט, ואני אומר לך שבתוך תוכך אתה מזדהה איתו. תולעת שני החביר. אתה הרגת אותי עם ההערה הזאת. נשבר האיש והוסיף, כשהתחלתי לכתוב, עוד שנאתי את בוריס. אבל כשהוא מסתבך בסכסוך בין פיטר והנספח הימי, ובכל זאת איננו מספר על האונס של אביגיל לאמו, אתה זוכר? בטח, כשהוא לא מספר לה. זהו, אז שאלתי גם אני את עצמי, האם אין בוריס על כל חולשותיו וההפכפכנותו יותר גבר מן הזואולוג? כולנו בני אדם, ציינתי בהבנה, אחד כזה והשני כזה, אבל כולם שווים. בדיוק כך. אולי בכל זאת קראתי את הספר הזה? בהיסח הדעת? באקראי, מבלי שארגיש בכך? המשך יבוא. תודה רבה, תודה רבה. תראו, הוא נולד ב-1924, פירוש הדבר שאפרים קישון היום בן 100. אז אנחנו עושים לו גם קצת יום הולדת. ואחת הדמויות הבלתי נשכחות שהוא יצר, יש כמובן סאלח שבתי, ויש שיר שכתב דידי מנוסי והלחין יוחנן זרעי לסרט עבור הסרט של סאלח שבתי. אגב, דבר אחד שלא הבנתי, אפרים קישון לא כתב את השירים המולחנים לסרטים שלו. הוא אגב כתב כמה פיליטונים ארסיים, סאטיריים, נגד כותבי הפזמונים. כמה קל לכתוב פזמון, אבל הוא לא כתב. מעניין למה. בכל אופן, זה היה בשנת 1964, שהסרט סאלח שבתי עלה לראשונה. היום, שנת 2025, ביום ההולדת 100
לאפרים קישון. אני רוצה להזמין תגלית, הזמרת מיקה רובינשטיין, וליד הפסנתר עוד תגלית, תאו אדירם, שניהם בני 17. בבקשה. בים הרוקע השמש שוקע, למי מתגעגע? לי ולך, לי ולך, לי ולך, כאוד מתלקח, עולה הירח, למי הוא זורח? לי ולך, לי ולך, לי ולך, כאן שנינו לבד, פוסעים יד ביד, בשביל שנועד, לי ולך, לי ולך, לי ולך. בגן שיח ורד, למי הוא סוגרת? עלי הכותרת, לי ולך, לי ולך, לי ולך, ורוח של ערב, הומה הצמרת, למי היא מזמרת? לי ולך, לי ולך, לי ולך, כאן שנינו לבד, פוסעים יד ביד, בשביל שנועד, לי ולך, לי ולך, לי ולך, כאן שנינו לבד, פוסעים יד ביד, בשביל שנועד, לי ולך, לי ולך, לי ולך. תודה רבה. אנחנו אוהבים, אני אוהב, שתמיד כל הדורות על הבמה, וגם מכניסים ככה למחזור הדם של הדורות הצעירים יותר את הספרות הטובה, את הדמויות המיוחדות. אבל למה לנו להזניח את הדור שבנה את כל התרבות הזאת? איתנו שחקן בן 87, יוסי סגל. חכה, אני כבר מזמין אותך יוסי לאט לאט. הוא שיחק בעשרות הצגות מופת, והוא משחק גם בסלח שבתי עכשיו, שמעלים אותו עכשיו. אחיו שמוליק סגל המוכר היה אחד המגישים הווירטואוזים של יצירות קישון, ואגב בחזרות לקראת המופע הזה עם יוסי הוא ירק כל הזמן בעל פה מערכונים שלמים של קישון שהוא זוכר אותם מהחזרות של אחיו שמוליק סגל. אבל מפני שהאירוע מוקדש ליצירות של קישון על ספרות, ביקשתי מיוסי סגל להגיש קטע פחות מוכר. זה קטע שהכותרת שלו היא קול קורא במדבר. יוסי, בבקשה. הפרשה המאלפת התחילה
עם מכתבו של מאזין אלמוני אשר הביע את סיפוקו באוזני הנהלת כל ישראל על שהנהיגה שידור חוזר לא רק בשביל תוכניות בידור נפסדות, אלא גם בשביל יצירות ספרותיות כמו ספרו של פליקס תולת שני בספרו הידוע שלומות. הנהלת הרדיו קיבלה את המחמאה בשביעות רצון ובירכה את השחקן הנודע ירדן פודמוניצקי הקורא כידוע את הספר בכל יום שני וחמישי מ-10:20 עד 10:40 במסגרת המדור הספרותי קול קורא במדבר. לאחר בדיקה קפדנית נתחבר שהספר הנ"ל בין 203 עמודים נקרא בפי ירדן פודמוניצקי 3.5 שנים, זמן בלתי מתקבל על הדעת לאור העובדה שבכל הזדמנות קורא את פודמוניצקי לפחות 20 עמודים. במקרה זה מצטברים תוך 3.5 שנים כ8,000 עמודים ולספר 203 עמודים. חקירה פנימית מזורזת הטילה אור על הפרשה. כל החוטים הוליכו אל ירדן פודמוניצקי אשר נשבר לנוכח כובד ההוכחות. התחלתי לקרוא את שלומות בשלהי הסתיו בשנת 1956, הודה השחקן לפני ועדת החקירה. התקדמתי יפה, תוך כמה חודשים הגעתי לפרק האחרון. פתאום הרגשתי בוקה ומבולקה. הנני שוחר ספרות מובהק רבותיי, וגם קיבלתי 3.15 לירות בשביל כל קריאה. סכום קטן כשלעצמו, אך חשוב בתקציבו של שחקן ישראלי. כאב לי לגמור את היצירה מהר כל כך, והתחלתי לקרוא אותה מחדש. בסיבוב השלישי קראתי את הספר אחורה. מפרק י"ט לכיוון פרק א'. כן, הכי נהניתי כשקראתי בפעם הרביעית את העמודים הזוגיים בלבד. לפעמים שיבצתי בתוך הספר כמה נובלות מפרי עטי. פעם, באמת, רק פעם אחת, הקראתי מתוך פיזור נפש את נאומו של שר האוצר. אבל הרשו לי להוסיף, כן, מעולם לא הגיע כל תלונה נגדי. ירדן פודמוניצקי קיבל נזיפה חמורה וצווה לגמור את קריאת הספר עד סוף שנת השומה השוטפת. השאלה המעסיקה כעת את הנהלת רשות השידור, מי הוא אותו מאזין אלמוני שעזר במכתבו לליבון הפרשה? וכיצד הוא גילה שפודמוניצקי חוזר על עצמו? כיצד הוא גילה שפודמוניצקי חוזר על עצמו? מסתורין זה עדיין עטוף במעטה רזים. אולי ועדת חקירה? תודה. תודה. וירטואוזיות, זאתי וירטואוזיות, ויוסי, אמרת לי שלא יצחקו.
אמר לי, זה קטע לא מצחיק. אגב, לאפרים קישון היו המון פעמים התקלויות מהסוג הזה. כשהוא בא עם חומר ואמרו לו זה לא מצחיק, והוא התעקש שזה יהיה מצחיק. אחד המקרים זה סלאח שבתי. אתם יודעים שהוא בא ללהקת הנחל, להקת הנחל החליטה לקחת דברים יותר איכותיים, קראו לאפרים קישון, הוא בא עם מחזה הסוציאלית, זה העובדת הסוציאלית החדשה שמגיעה למעברה, חברי להקת הנחל קראו את זה, ואמרו לו זה לא מצחיק, אנחנו צריכים להצחיק את החיילים, זה עצוב כל כך. והוא אמר להם, וגם זה היה צבא, תעשו. והשאר היסטוריה. אני רוצה להגיד תודה, קצת תודות, אני תמיד באמצע עוצר לתודות, כי בלי שיש לנו תמיכה ועזרה ואנשים שנותנים כתף, כל המפעל התרבותי הספרותי הזה לא יכול היה להתקיים במשך תקופה כל כך ארוכה. לפני הכל תודה למשפחת קישון, רננה, אמיר ורפי קישון. היו לנו הרבה מאוד דיונים, כולל טרנס-אטלנטיים, כי אמיר בארצות הברית, ואנחנו הגענו לתוצאה הזאת. אני רוצה להודות לקרן יהושע רבינוביץ' לאמנויות. אני רוצה להודות למנכ"ל החדש של הקרן, יואב אברמוביץ'. יואב, תודה. להודות לסנו, אני רוצה להודות לעוד ידיד יקר, תרשה לי להודות לך, אריס טימצקי. שגם הוא נתן חוץ מהעצות והשיחות, ואני רוצה, רגע, ואני צריך להגיד עוד משהו, 100 שנה לאפרים קישון, 100 שנה לסטימצקי. חנות סטימצקי עכשיו חוגגת 100 שנה, זאת לא פרסומת מסחרית לארי ולאחותו, כי זה כבר, אתה כבר לא הבעלים, נכון? בסדר, אבל סטימצקי ממשיך. אני זוכר שראיתי מודעות מהשנים הראשונות, חנות סטימצקי בקהיר, חנות סטימצקי בביירות. נחזור לזה, הרשת תגיע עוד לשם. תודה לצוותא, לחיימון גול, למיקי בן ארוש, באמת ולאילן, אנשי הסאונד. ונעבור למערכון עם הגיבור הזה הבלתי נשכח, סלאח שבתי. שם המערכון הוא הפוטל. יואב יפת ואיציק גבאי, בבקשה. יפה, עכשיו בזהירות, לעלות בזהירות במדרגות, קומה שלישית, דלת 4, דירה פולק. קדימה. ידידי, אתה תעלה את הפוטל שלי 1-2 למעלה וגמרנו, כן? יאללה. אני מאוד מבקש, כן? אתה תסחוב את הפוטל שלי עד הבית וגמרנו. 1-2, אין לנו זמן, יאללה. אני? כן. אני לא. מה זאת אומרת לא? לא. הלו הסכמנו במפורש, ידידי, שאתה תסחוב את הפוטל שלי עד הבית. עד הבית? אז עד הבית. זה הבית של אדון פולק. כן. אז עד פה. ומי יעלה אותו לדירתי למעלה? אני לא יודע. מה זאת אומרת לא יודע? לא יודע מה זאת אומרת. אדון פולק, בית זה בית, ולמעלה זה כבר דבר אחר. לא, ידידי, לא הסכמנו במפורש ש8 הלירות שקיבלת הוא שכר כולל. הכולל, בטח כולל מאוד. אבל בית זה בית, ולמעלה זה למעלה. לא, ידידי. עד הבית פירושו עד המטבח שלי. זה לא כתוב בתנ"ך, זה כתוב אצל אדון פולק. אתה יודע, ידידי, שזאת סחטנות? אדון פולק, זה כיסא כבד מאוד. זה פוטל. גם אז. בסדר. גנגסטרים. נו, למה אתה מחכה? אני לא מחכה, אני רק עומד פה. בסדר. אתה, ידידי, אינך מכיר אותי. אם יש צורך בכך, אני מוכן, אפילו היום, בגיל שלי. חצי לירה. חצי לירה? חצי לירה.
בשביל למעלה? לא, אדון פולק, בשביל חצי לירה אני שם את הכיסא על הגב שלך. זה פוטל! שיהיה. בסדר, יאללה. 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 אדון פולק חבר בקופת חולים? בוודאי. אז זה טוב, אדון פולק יקבל טיפול בשביל הגב בלי כסף. לירה. לירה? לירה. לירה, בשביל למעלה. לא, בשביל הקנגורו בגן החיות. לא רוצה קנגרו, לא רוצה שום דבר, גמרנו, חלאס. לא מר שבתי, נו באמת, בוא נעשה קומפרומיס. לא עושה קומפרומיס, לא עושה כבר שום דבר. אני מקבל בשביל למעלה 3 לירות וגמרנו. אבל הצעתי כבר חצי לירה. טוב, 3.5, לא חשוב שיהיה. מר שבתי, נו באמת, תראה, על מה אנחנו מתווכחים כאן? הנושא מאוד פשוט. אתה מבקש 3.5 ואני מציע לירה 1. בוא ניפגש באמצע. איפה? לא, מר שבתי, בוא נעשה קומפרומיס הגון כמו שנהוג בין אנשים הגונים. קומפרומיס? קומפרומיס. רגע אחד. רגע חושבים. טוב, אדון פולק. אני עושה לאדון פולק קומפרומיס אחד, אבל בלי דיבורים. בלי דיבורים? בלי דיבורים. כמה אתה מבקש? 3.5. מר שבת. בסדר, אבל זה מחיר סופי. סופי, בטח סופי. סופי ביותר. בסדר. יש סיגריה? יש סיגריה, כן. בבקשה. זה סיגריה טוב זה. כן. לאדון פולק יש מקצוע? כן. אני רואה חשבונות. גם האח של אשתי הוא רואה בקיבוץ עזים. לא, כן. אני פקיד, ידידי. פקיד? עוד חצי לירה. עוד חצי לירה? בקשיש. ומה עם 3.5? 3.5 המחיר, חצי לירה בקשיש. אין מה לדבר, אדון פולק, בשבילי פקיד זה כמו קדחת, הוא משלם הכי הרבה, למה אני מחכה כל היום בתור בשבילו. אני מקבל בשביל למעלה 4 לירות בלי דיבורים. די, מספיק. יש גבול לכל דבר. אני מעדיף שהכיסא הזה, שהפוטל המחורבן, יעמוד כאן לפני הבית לנצח. אתה לא תסחוט עוד ממני. יבוא גצ'ר. זה לא אכפת לי. אתה לא תתעשר על חשבוני. להתעשר? כן. מי רוצה להתעשר? כן. מה חושב אדון פולק? כמה פוטל יש לי בשבוע? אני לא יודע, מר שבת. אחד אדון פולק, אחד וגמרנו. אז צריך לעשות קצת כסף בשביל לחיות? מה חושב אדון פולק? אם לאדון פולק היה צרות בלב שלו כמו בלב שלי, היה מבקש בשביל למעלה, וואלה 100 לירות. מה חושב אדון פולק? חשמל צריך? בגד למזל צריך? שן לאישה צריך? רופא להוציא הטבעת משמעון צריך? טבעת? איזה טבעת? האישה בשערה רגע את שמעון לבד. הילד לוקח הטבעת של האישה ואוכל אותה. וואלה, זה היה הטבעת הכי יפה בכל המעברה, אדון פולק. עוד מהאמא שלה. פחדנו מאוד. אבל מצאתם אותה לבסוף. כן. אבל הילד אכל ממנו אבן אחת. הממזיר. עשינו שמחה גדולה מאוד. אכלנו כל המשפחה. כוס המחשי, עם מחשי שקל בוודאי. איפה עם בנדז'ן קבבי? וצלחת פול, אני מקווה. בטח, בלי פול. זה לא הולך. רגע אחד, אדון פולק, מה אתה מכיר זה? לדאבוני כן, אני אוכל כזה יום. מה, בבית? בבית. נו, מי מבשל את זה לאדון פולק? נו, מי? אשתי. אשתו של אדון פולק? כן. ואיך קוראים לאשתו של אדון פולק? מה זה אכפת לך? אכפת לי. קוראים לה אלגרה. אלגרה? אלגרה. מה, אלגרה זה לא שם אשכנזי. אני אמרתי שאשכנזי. לא. כן. ואלגרה מבשלת לאדון פולק כוס המחשי? כוס המחשי? היא מבשלת, ידידי, מחשי שקל עם רזי פסוליה. לא. אדון פולק. כן. ילד יש? יש. אחד. דוד. דאוד, ילד יפה. רק קצת שחור. ומה אוכל אדון פולק בשבת? בשבת?
לחמה משויה. זה טוב זה! קדח הטוב, כל הפה שלי נשרף ממנו. אני סובל מהמאכלים שלכם כל השבוע. לא צריך סובל. קצת שורף, אבל נותן הרבה כוח. מה קרה לך, מר שבתי? אני מרובה קמיה. אני תמיד מקלקל את קיבתי. מקלקל? באמת? לא, תגיד לאלגרה, לא צריך מקלקל, לא צריך כל כך פלפול. קצת בנדג'ן והרבה בצל. בסדר, בסדר. ממה עוד מקלקל אדון פולק את הכובע שלו? ממה? ממה. מקובה נבלוסיה. קובה נבלוסיה. קובה נבלוסיה. קובה נבלוסיה. כן. אני אומר אדון פולק, אם אדון פולק אוכל הרבה קובה נבלוסיה, הוא יהיה חזק כמו בן גוריון, והוא יסחוב 10 פוטלים על הראש, ככה. מר שבתי. אבל אדון פולק, הכי טוב זה דג'אג' מוקלי. כן, זה נכון, עם הבשר מטוגן היטב. רגע, קח ידידי את הכסף שלך. איזה כסף? מה, בשביל למעלה? מה למעלה? קצת מדרגות זה למעלה? מה עכשיו אדון פולק? איזה בן אדם אני? בשביל אדון פולק בלי כסף! מר שבתי! בזהירות! מר שבתי, לאט, למעלה! תודה רבה. תראו, למחזמר, סלאח שבתי, רצו להכניס גם שירים וביקשו מחיים חפר לכתוב שיר, וחיים חפר כתב שיר ששמו הוא אח ירב, וצריך היה לשיר אותו זאב רווח, והנה מה שזאב רווח סיפר לי. זאב רווח, הביאו לי שיר שאני צריך לשיר כסלאח שבתי, והוא מתחיל במילים, מה אני עושה כאן לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל. את המילים האלה, אמר לי זאב רווח, כתב חיים חפר, לא אפרים קישון. הוא לא היה כותב מילים כאלה. ואני אמר זאב רווח, סליחה, המשפחה שלי עלתה ממרוקו לארץ ציון הנחשפת. אבא שלי מעולם לא היה אומר מילים כאלה, מה אני עושה כאן לא יודע. לכן חיים חפר הוסיף לדרישתו של זאב רווח את הבית האחרון ובו המילים, איך ראינו פעמי משיח, איך שמענו את קול השופר, איך אמרנו אלוהים משגיח. אח ירב, ואני מזמין את דורית פרקש ושוקי, בבקשה. אגב, רק לאיזה מידע קטן כזה. אני דורית פרקש מהבית, שוקי מהבית, אבל אחרי שהוא הלחין את השיר גן נעול של המשוררת רחל, התחתנתי איתו. אז אני דורית פרקש שוקי, רק שתדעו. מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלאח פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל יא סלאח, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כדבר אדוני. אח יא רב יא רב, אח יא וול יא וול, איפה ארץ ישראל. אח יא רב יא רב, אח יא וול יא וול, איפה ארץ ישראל, ארץ ישראל. איך עזבנו שם את הבית, את הכל שמנו במזוודה,
איך דיברו אלינו שמן זית, אם תרצו אז אין זו אגדה, באנו כמו ביציאת מצרים, הילדים המזוודה אשתי, מן הבוקר עד הצהריים, עברנו גם את ים הדידיתי איתכם. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. לקחו אותי באונייה, לקחו אותי לכאן, נתנו מיטה ופתיליה, שמיכה קרועה וגם שולחן. לקחו אותי חבובתי, נתנו לי בית שכולו מפח. לקחו אותי, מתי כבר גם אני אקח? אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל. רק אתם. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. איך ראינו פעמי משיח, איך שמענו את קול השופר, איך אמרנו אלוהים משגיח, לא יהיה חסר פה שום דבר. במקום המשיח אני באתי, ועכשיו אין מי שיעזור. אין משיח רק סלח שבתי, את הגב נותן כמו חמור. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל. אך יא רב יא רב, אך יא וול יא וול, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל. תודה רבה. שוקי, אורית. תראו, קישון זכה להצלחה עצומה בעולם, וגם היה הרבה מאוד במסעות של רעיונות, של קידום מחירות, של השקות בכל העולם, וכל הזמן הוא היה צריך להתנצל על זה שהוא יהודי. והוא לא התנצל, הוא ממש לא התנצל. והנה קטע מסוים שהוא כתב, היה בעצם מין רעיון שראיינו אותו והפכנו את זה למין קטע בימתי קטן, שמתאר את היחס שיש לסופרים ישראלים בתקשורת העולם או בתקשורת בחו"ל. כמובן שאין אקטואלי מזה היום. יואב יפת ואיציק גבאי יגישו את זה. בבקשה. את הכתב הצעיר והסימפטי פגשתי אי שם באירופה המערבית כחצי שנה אחרי המאורעות בסברה ושתילה בלבנון. הוא נשלח על ידי המדור האומנותי של תחנת הרדיו המקומית, ובאמת לא חשוב כעת
איזו מהן. הצעיר היה מאופק מאוד, מנומס מאוד ועצבני מאוד. הוא הניח על ברכיו דף נייר שעליו רשם מראש את שאלותיו משדה האומנות והתרבות, ובידיים רוטטות לחץ על כפתורי הרשמקול הקטן שלו. שאלתי הראשונה, אדוני, האם האירועים האחרונים השפיעו על עבודתך הספרותית הסדירה? אילו אירועים? האחרונים. הצעיר השפיל את עיניו ושתק. גם אני שתקתי. אני מתכוון לעניינים בלבנון. אילו עניינים? העניינים שם. שוב שתקנו קצת. הכתב נראה כבן 30, צעיר חופשי, שנולד תריסר שנים אחרי מיגור הנאציזם באירופה. תסלח לי, אתה מראיין אותי בענייני ספרות, אם אינני טועה. בהחלט, אדוני, בהחלט. משדרים ביום שישי ב8:30. יפה, אם כן, בוא נדבר על ספרים, על השירה העברית החדשה. בבקשה, לי זה לא משנה. האם הופיעו אצלכם שירים על האירועים הללו? אילו אירועים? במחנות הפליטים בנוגע לטבח, המסקר. הוא אומר בקול צרוד מסקר. הוא פולט מסקר כשנחיריו מתרחבים כאילו טעם מעדנים. טבח של מי? המסקר של נשים וילדים פלסטינים. אני שואל לזהות המרצחים, מי הם? הכתב הצעיר מחריש, עיניו זגוגיות. שאלתי אותך, מי ביצע את הרצח ההמוני בסברה ובשתילה? מי? אני שואל בפעם האחרונה, מי הם המרצחים של נשים וילדים? מי הם? אין תגובה. אני מסתכל במראיין שלי, בחור בעל קלסתר פנים הגון, בחור הגון, מבית טוב, בלי צל של ספק. היה מסקר מגועל בדם, מסקר מחריד. זה היה מעשה של נקמנות שפלה. נקמנות שפלה של מי? סלילי הרשמקול מסתובבים ברשרוש חרישי. שפתיו של הכתב הצעיר מצטמצמות לקו צר אחד. אני זוכר את השפתיים הלחוצות האלה עוד מנעוריי. ידידי הצעיר, אני מסרב להתראיין כל עוד אינך אומר לי מי ביצע את הטבח במחנות הפליטים. אתם הארתם בשבילם את המחנות מלמעלה בעת המסקר. בשביל מי? בשביל מבצעי המסקר. תגיד פעם פלנגות נוצריות לכל הרוחות והשדים. הכתב מחריש ושותק. לא רוצה להגיד פלנגות, לא רוצה לומר נוצריות. שפתיו צרות וישרות נטולות דם. הכתב ממצמץ. כל הכבוד לך, אדוני, שדווקא אתה, פליט שואה לשעבר, תצדיק מסקר היום שכזה את הפשע של המאה. קמתי ללא הגה. לקחתי את מעילי ועזבתי את החדר. אפילו לא רגזתי על הצעיר הביישן מן המדור האומנותי. אין הוא אלא תופעה שכיחה בזמנים אלו על פני כדור הארץ. הוא חושב באמת ובתמים שהוא איננו אנטישמי כלל ועיקר, והוא הגרוע שבהם.
ועכשיו, את רוב הקטעים שאנחנו שומעים, אפרים קישון כתב כשהוא היה יחסית צעיר, עד גיל 50, ואני תמיד אגב דרשתי ממנו להמשיך לכתוב כל שבוע, והוא אמר לי, לא, אני כבר כתבתי על כל דבר, פעם אפילו אמר לי, אני הייתי עורך במעריב, תיקח כל קטע שאני כתבתי, אם אתה צריך איזה נושא שעולה לחדשות, תיקח אותו, תכניס אותו, זה בטוח תמצא משהו אקטואלי, אני אפילו מרשה לך לשנות קצת את השמות ולעדכן את זה, לא צריך שאני אכתוב. זה כמובן התחמקות, רפי, הוא לא היה בסדר, רפי פה. לא יודע, הוא כתב על המון, הוא התחיל בזה שהוא כתב טור יומי, זה לא טור, זה הומורסקה, זה פנינה יומית, דבר מדהים, אי אפשר לתאר, יש רק יוצר אחד שעולה בדעתי שעמד במטלה כזאת, זה היה דיימון רניון. דיימון רניון, לא משנה, מי שמכיר, חבל שהשחלתי את השם הזה פה, בסדר, יוצר גדול, הומוריסטן גדול. אוקיי, אבל אנחנו באפרים קישון כמובן, ואיך הוא כתב? הוא היה כותב בעיפרון, מחודד לשפיץ דק דק דק, עיפרון רך 8B, מי שמתמצא בזה, על נייר, ואחרי שהוא היה כותב, הוא היה כותב בין השורות, והיה כותב בין לבין השורות, והיה כותב מסביב, בסופו של דבר הדף הזה היה נראה משהו קשקוש כזה, שאף אחד לא היה יכול להבין מה כתוב בו, ואפרים קישון לדעתי גם כבר לא יכול היה להבין מה כתוב בו, הוא פשוט ידע אותו בעל פה. ואז הוא היה מכתיב את זה לקלדנית. ופעם ביקשתי ממנו והוא נתן לי דף כזה מקושקש, זה פשוט יצירת אומנות בפני עצמו. אוקיי, אנחנו נטעם עכשיו דווקא קטע שאפרים קישון כתב בסוף ימיו ממש, חודשים ספורים לפני שהוא הגיע לגיל 80 ונפטר. בקטע הזה אפרים קישון פונה לקוראים שלו ומנסה לשאול אותם מה דעתם. זה קטע שיגישו אותו כל 4 השחקנים ששמענו פה, אבל נתחיל באבשלום קור. אבשלום בבקשה תתחיל. קטע בהמשכים מתגלגלים. זאת אגב שאלה שכל סופר שואל את עצמו, מה הקורא שלי חושב עליי, מי הוא הקורא שלי וכדומה. כמה מילים אישיות. כותב שורות אלה הגיע פתאום בלא אזהרה לגיל הגבורה בטרם עת. במשך 55 שנות גלותו בארץ. כתב המון ספרים ואלפי רשימות בשעתו. חיים שלמים של המחבר ושל ארצו מגוללים בהם. ובכל זאת הקוראים שבשבילם הם נכתבו אינם מוכרים למחבר כלל וכלל. השד יודע מי השם בזאת. שמא הסופר מנותק מן ההמונים בגלל חוסר מגע, כמו שלימד בשעתו מנהיג הפרולטריון חבר לנין, או שמא הקוראים מנותקים מן הסופר מחמת חוסר עניין. בכל מקום הקשר הוא רופף, לכל היותר חד סטרי, מן הראוי אפוא להקדיש מעט הרהורים מיותרים למצב. מאוד ייתכן שמקצועו של ההומוריסטן מחייב בידוד, דומה שאין הבריות יודעים ומעולם לא ידעו כיצד לאכול את היצור המשונה המזיע רעיונות מצחיקים. הוא ההפך ממה שמצפים ממנו על פי התקן. הוא אינו שופע חיוכים ואינו שובב יותר ממכונת דפוס כבדה. הוא תושב רגיל, אולי קצת מדוכדך יותר, ברוב המקרים עייף עד מוות, זה הכל. כמעט אין משלח יד בעולם, חוץ מפרשנות המצב במזרח התיכון, שכל האנושות תהא מומחית בו. בתחום ההומור הכל מומחים. טרם נולד איש אשר יודע כי אין לו חוש הומור מיוחד במינו. כתוצאה מכך נהפך ההומוריסטן
לקורבן חוש ההומור המדומה, דהיינו הוא נהיה לברנש שהכל מספרים לו בדיחות. זה למעשה הקשר הקבוע היחיד בינו לבין קוראיו. שלום, פונה אליו הזולת. אתמול שמעתי בחיפה, אסטרונאוט רוסי, רומני וישראלי טסים לירח. אתה מכיר את זה? כן. טוב, אז שמע, הרוסי רואה מלמעלה את כדור הארץ. אנחנו מבקשים את הזולת, בזכות עברנו העשיר, לדלג על הרוסי ועל הרומני, ולגשת ישר ליאנקל. אולם פנייתנו נדחית על הסף. בסוף אנחנו מחייכים סינתטית ולוחשים בעיניים מושפלות מצוין. אם כי כבר שמענו תריסר וריאציות של אותה הלצה עם 3 רבנים, 3 גנרלים, פוליטיקאים ובעלי מקצועות חופשיים אחרים. עיתים נזכר הזולת בהלצה עקב מעשה מצחיק עד כדי דמעות שקרא אותו, את הזולת, באופן פרטי, והוא מציין לרעייתו, הלא היא פנינה, זה בשבילו, כלומר חומר בשביל ההומוריסטן. הסיפור עצמו נשמע בשינויים בלתי מהותיים, בדרך כלל ככה. נסענו אתמול במונית, אז יושב שם נהג, מה לספר לך טיפוס. הקיצור, באמצע כביש גאה, נגמר לו המנוע. הברנש מקלל, וזה לא נדלק לו. באמצע גאה. חכה, זה עוד לא הכל. כשהוא ראה שזה כבר לא יזוז, פנה אל הנוסעים, היה לו אף כזה, כמו השחקן הזה, מה שמו, האמריקני. הוא אמר בקול רציני כזה, נו, זה כנראה הלך פייפן. זאת אומרת האוטו. טוב, כשמספרים זה לא אותו דבר. אבל שם בטקסי התגלגלנו מצחוק. נו, זה כנראה הלך פייפן, אמר הטיפוס הזה. אז מיד אמרתי לפנינה, זה בשבילו. ההומוריסטן הוא איש עצוב ומסוגר בהתאם. לא אחת מרגישים הבריות צורך נפשי לעודד אותו. שמה מברכים אותו בראש חוצות. ביום שישי קראתי ממך משהו יוצא מן הכלל, ממש בלתי נשכח. זה עם זהו. מה זה היה? נו, באמת. זה הקשר בינינו. חוץ מזה, כל יום שבת מצלצל אלינו הנוער ושואג לתוך השפוף. תגיד משהו מצחיק. פעם בשבוע מבקשת הישישה התורנית לשוחח איתנו 10 דקות. במה מדובר, גברתי? זה לא לשיחה טלפונית. נפגשים, היא כתבה שיר ורוצה שאסריט אותו בחוץ לארץ. אני מקבל גם מכתבים למכביר. אודה ואתוודה, בדרך כלל אינני מזדהה עם השקפותיך, אולם הפעם אחרי קריאת ספרך האחרון מט"ו בתמוז, אני מוכרח לומר לך, אפיקורס, חזיר, קומוניסט, אתה יהודי אתה? אכן קוראים ספרים מפרי עטי. אני מחכה זה 55 שנה לראות מישהו בשעה שהוא קונה אחד מהם. טרם זכיתי לזאת. הבנתי שספרים עבריים אין קונים, אלא מקבלים. מה עוד? כלום. זה הקשר. השנה התמרדתי. אם ההמונים אינם הולכים למוחמד, הולך מוחמד אל ההמונים ועורך איתם ערב שאלות ותשובות. עשיתי כן. כתום השיחות המאלפות האלה, נוהג הייתי לפנות אל הקהל ולשאול, אנא, ידידיי, מה אתם קוראים? מה אתם רוצים לקרוא ממני? מה טוב ומה רע? למה ואיפה ובכלל? אגיד לך את האמת,
תשובת הקהל. כל עוד כתבת על הצרות הפעוטות של היום יום, על ארבינקה, על שולטהייס והאופנוע שלך, כולנו נהנינו ממך. בשנים האחרונות אתה פתאום כותב פוליטיקה, נעשית נורא רציני. אני כשלעצמי הפסקתי לקרוא אותך. בול בציפור הנפש. אמנם עברתי מדי פעם לתחום הנקרא פובליציסטי, אך מעולם לא בגלל קנאתי למעמדם הרם של כותבי המאמרים הראשיים, שכן לדעתי הם הולכים בדרך הקלה, כלומר הרצינית, אלא מפני שהאדם משתנה ביחד עם סביבתו. אולי מלחמותינו גרמו לזאת? אולי זה בכלל תהליך טבעי של אבולוציה? מכל מקום, גיליתי לתדהמתי שהחבלנים מתחילים לעניין אותי יותר מאשר החלבנים. ומיום ליום יותר קשה עליי לכתוב על שרוך נעלי, אף אם הוא נקרא בבקרים בדיוק כמו בימים הטובים. ייתכן שאני הקטן מתהלך פחות בקרב הבריות, או הנושאים הגדולים הולכים יותר, או הגיל, במחילה, הגיל שלי. אי אפשר לכתוב כל כך הרבה בלי להפך לגמלאי בפועל. לפני מספר שנים פגשתי ברחוב קשיש אחד, מזוקן, שיבה זרקה בו, ומיד חשתי במעי שאני מכיר אותו מאיזה מקום. יש! נזכרתי לפתע. מן הגימנסיה! ניגשתי אליו בתחילו. שלום, אדוני המורה. כבודו זוכר אותי? איזה מורה, פריקה, השיב הקשיש. אני ישבתי לידך בספסל. כן. על מה דיברנו? הגיל. עם כל הכבוד הראוי, גם הקורא איננו עוד אותו עילוי חינני שהיה לפני 40 שנה. הוא שמן מן הכמות הבלתי רגילה של כבש בתנור, ומן הבידור הקל. הרגלי הקריאה שלו הצטמצמו לחדשות. ההוואי הישראלי נהפך בתודעתו להוויה של ערוץ 2. מה מעניין עוד את הקורא שאינו קורא עוד? בטכניון חיפה קיבלתי תשובה מפי סטודנט גלוי לב. אגיד לך את האמת, כשאתה כותב בעיתון על עניינים חשובים, על נושאים מדיניים, אנחנו מאוד נהנים ממך. אבל אם אתה מתחיל שוב לספר על הבן שלך ועל המרק החם ושאר השטויות, באמת, הצילו! רופא השיניים שלי אמר לי פעם שהוא קורא ממני רק דברים קצרים, ועליי להבין זאת. בנו החייל קורא גם את הרומנים שלי, אך לא מבין אותם. הגברת מן הדואר קוראת רק רשימות על הילדים שלי באופן בלעדי. אם היא רואה שאין ילדים, היא מפסיקה באמצע. דני בן 8 קורא הכל, תמיד, מחדש, בהתמסרות. ידידיי האינטלקטואליים מזמן אינם קוראים אותי. בפרברים מעדיפים אותי בקולנוע. ביתי טוענת שאני לא מספיק אקטואלי. דודי מעריך רק משחקי מילים, העוזרת שלנו מוצאת שאני מותק. אני מצידי מבולבל. הצילו! לפי כל הסימנים אין מנוס מסקר. שומה עליי לאסוף באמשים אלו את שארית קוראי ולעשות איתם חשבון נפש נוקב. אנא, הגידו לי סוף סוף מה אתם מחייבים ומה אתם שוללים בכתיבתי. האם הנושאים הקטנים של היום יום באמת יצאו מן האופנה ומן האף?
כלום רשאי ההומוריסטן להיות רציני בשיעור של שליש? האם אני בירידה או בעלייה, או כופה על שמריי בהשפעת השרב? האם פסקתם לקרוא אותי בגלל הכתבה על הכלבה מקס, שר האוצר, הפוקר היהודי, המחדל? לא פסקתם. בכלל, מה לדעתכם חייב לעשות הומוריסטן קטן, הנקרא סטיריקן גדול אחרי מותו, אשר כבר הספיק לכתוב פעמיים על כל דבר בעולם, מלמעלה ומלמטה, מימין לשמאל ומשמאל לימין, וחוזר וחלילה וחס. גם רמזים שקופים, כי הגיע הזמן לשלוח את הסופר לעזאזל, מתקבלים באהדה. אנא, דברו איתי. דברו עם סופר מבודד, שטחו עיניו מזוקן, ויש לו קשיי קומוניקציה כרוניים. אין צורך למסור בהתאם לאמנת ז'נבה, אלא את שמך, מקצועך, גילך ואת דעתך. אשמח להכיר אותך, קורא אלמוני שלי. תודה. תודה. אנחנו כמובן מתקרבים לסיום הערב, ותכף אנחנו נשמע את רפי קישון שיספר לנו קצת דברים. אנחנו לא יכולים לסיים את הערב בלי שנשמע את סוף הסיפור בוריס ששמענו בתחילת הערב. כפי שאתם זוכרים, הסופר שלח את הספר לאחד מידידיו, והידיד הזה לא קרא את הספר, וכמו שתמיד קורה להרבה מאוד אנשים שמקבלים הרבה מאוד ספרים, והוא מנסה לנחש על מה הספר כדי שהשיחה בכל זאת תהיה מנומסת. ועזבנו כשהעלילה מגיעה לנקודה הזאת. ריקי, בבקשה, ריקי בליך. ובכן אומרים, ציין תולעת שני בענווה, אומרים שזה ספרי החזק ביותר מבחינה עלילתית. נעצתי מבט חודר בקומה השנייה של הפסאז' כמי שעובר ביעף על מכלול יצירותיו. עוד לא קראתי ממנו שום דבר. בכלל מי זה תולעת שני? למה הוא שולח לי ספרים? לא הייתי אומר שיצירתך המוצלחת ביותר, העמדתי את הדברים על הווייתם, אבל מכל מקום אחת המפתיעות ביותר. תולעת שני נעמד וראיתי שזה פגע בו קשות. מה יש? אני מוכרח להתעלף מכל דבר שהוא כותב? אגב, סיכויי הבריחה הלכו ופחתו. אף אחד לא נזדמן בדרכנו. כבר סובבנו את הכיכר פעמיים. ידעתי שכה אני אחיה, פרצה המרירות מגרון הסופר לנוכח גישתי הביקורתית. הסעודה אצל מפקד פלוגת הסער, נכון? אל תגיד שלא. הייתי מוכן להישבע שהשוביניסט בך יתקומם נגד זה. אבל מה ציפית ממני למען השם? שאעשה סחרין מכל מה שהתרחש בוואדי המוצף? אם אתה זוכר, שמה אל תגמגם, הערתי לו. יש גבול לכל דבר. תסלח לי, הקשה תולעת שני עורף. כשנתתי תיאור מוחץ על מרוץ הגמלים הלילי במשולש, זה נעם לך? כן, הסכמתי בהסתייגות מה? זה היה עליז למדי. וכשקטרינה שוברת את הפמות על דוכן השופט, זה בסדר? מתקבל על הדעת. אז תסלח לי, עליך לסבול גם את חשיפת התעלולים של מאיר קרונשטט והדומים לו. הו ידידי, התקוממתי בנפשי, מצידי תשמיץ את כל העולם, אבל סלק את ידיך ממאיר קרונשטט. הדבר התחיל לא למצוא חן בעיניי. האווירה בינינו בהחלט נתאחרה. גיליתי גם את סיבת בודדותנו המשוועת. כל המכרים המשותפים שנראו מרחוק באים מולנו, פתאום נעלמו מן האופק כאילו האדמה בלעה אותם. רק אני מופקר פה, לעזאזל. השוביניסט הקטן בתוכי התחיל להתעורר. שמע תולעת, אמרתי לא בלי כל עוקץ. במקומך לא הייתי כל כך גאה על הקרונשטט הזה.
אני כן גאה. הדם עלה לראשי. הוא עוד מתווכח איתי. קרונשטט בתור דמות מזויף לחלוטין ולכן בלתי משכנע, פסקתי. אפשר להשמיט אותו והספר לא יסבול מזה. בדיחה טובה, שרק תולעת שני. ומאיפה תיקח את הקונפליקט המרכזי, אם מותר? נו, מאיפה? אתה בוודאי חושב על הזואולוג. ומה? וקטרינה? וקטרינה? שתלך עם השופט. בחודש התשיעי? אחרי הלידה. חכם, הרי היא נדרסת. שלא תידרס. למה שתידרס? שתידרס, אביגיל. תסלח לי, זה מגוחך. זה כבר הוציא אותי מכליי. אני עוסק בקריאה כמעט מתמדת זה 30 שנה. אז אינני רוצה לשמוע הערות כאלה, כן? ובכן זה מגוחך ידידי? הרימותי קול. ומרוץ הגמלים המטופש שלך? מה הוא לדעתך? לומר את האמת, אני הרגשתי בחילה ממש. זאת הייתה המטרה. שתרגישו בחילה. שתראו את עצמכם כמו שאתם באמת. הוויכוח הענייני עבר לפסים אישיים. תולעת שני היה צהוב לגמרי ונשם בכבדות. אני יודע מה כואב לך, נהם. שהעזתי לברוח מפתרונות בנאליים, שבוריס לא תובע באגם המלאכותי. בוריס, רק הוא היה חסר לי. עזוב אותי עם בוריס, גערתי בתולעת. אתה ממש מאוהב ברמאי העלוב הזה. אם אתה רוצה לדעת, כל העסק שלו עם אביגיל לא רלוונטי. לא רלוונטי? נזדעזע הסופר המבטיח. הלוא היא מוכרחה להתחבר עם מישהו, לא? טוב, שתתחבר. אבל למה עם בוריס? אין שם אחרים? מי? צווח תולעת שני ואחז במעילי וטלטלני. מי? הזואולוג הזה למשל. איך קוראים לו? קרונשטט. הוא לא זואולוג, הוא כן זואולוג. ואם לא קרונשטט, אז מפקד פלוגת הסער. קרונשטט הוא מפקד פלוגת הסער. גם אז, מצידי יכול להיות אפילו מטאורולוג. כולם עדיפים מבוריס. אפילו הנספח הגיוני יותר. או פיטר, או בירנבוים. מי זה בירנבוים? זה גם כן אחד. לא גרוע מקרונשטט, אני מבטיח לך. מספיק חביבי לקשקש סתם על נייר. לא מספיק חביבי לקשקש סתם על נייר כדי לכתוב ספר. צריך גם עלילה חביבי, גם גיבורים, גם משהו פנימי. עומק! אז כבר אני טלטלתי אותו. עומק! שאגתי. לא לב, תמלול, אבט סיגלמה, בוריס. ומה עוד? זה ספר זה! זה יטריות חביבי. זה לא יצליח בקהל. אתה יכול לסמוך עליי, יש לי אף לזה. איש לא יקרא את ספרך. גם אני לא קראתי. לא קראת? לא. וגם לא אקרא. עזבתי אותו לנפשו. והוא עדיין עומד שם, באמצע דיזינגוף. הוא מסתכל. אידיוט. רפי יקר. אני חושב שאבא שלך לא היה שואל את כל השאלות האלה, מי הקוראים שלנו ומי הקוראים שלי, אם הוא היה יושב פה ממש, אני חושב ואני מקווה, אתה יודע ככה, שהוא רואה משמיים את אירוע כזה, והוא מלא אסירות תודה לקהל הנפלא, שבא ועדיין מתלהב מיצירותיו, ומכל הערב הנפלא שהקמת, והשחקנים המצוינים, באמת, אחד. בני אייל פה למשל, אמרתי לו, הנה, יש לך הזדמנות, במקום שתצטרך לקרוא את הדברים של סבא, מקריאים לך אותם. יש לך פה הזדמנות. והוא צוחק, ואני אומר לך, שאני מכיר את הדברים, אני צוחק, ואני כל פעם נדהם עד כמה דברים אקטואליים. אתה יודע, דווקא הקטע עם הכתב האנטישמי, וואו. זה כאילו נכתב היום על האוניברסיטאות בארצות הברית. באירופה, בגרמניה, מה? תשמע, אבי עוד אמר, ב-2005 הוא עוד אמר, מצב האנטישמיות בעולם הוא היום יותר גרוע מאשר בשיא פריחת הנאציזם.
וכולם אמרו לו, כולל אני, אבא, מה, אל תגזים, מה זה? הוא אומר, לא, לא, אתם לא מבינים. אז זה היה גרוע מאוד, אבל היה עניין אירופאי פנימי. היום האסלאם עם כספי הנפט הפיץ את זה בכל העולם. לא הבנו אז כל כך למה הוא מתכוון. עכשיו זה התפוצץ לנו בפנים, אתה מבין? הוא ראה דברים באמת עשרות שנים לפני כולם, ומה שהוא כתב ככה קרה. אני רק מקווה דבר אחד שהוא טעה. אתה יודע, תעלת בלאומיך המטורף שחופר ברחוב אלנבי, והעירייה עוזרת לו, חופרת איתו, ואלנבי הופך לתעלה אחת גדולה, ותל אביב לוונציה של המזרח. אני רואה את המשוגעים של העירייה שהם חופרים פה בכל מקום. עוד מעט המים יגיעו. בולענים כבר יש, כן? הופיעו כבר בולענים. קישון כתב, המים כבר יגיעו, תיסעו בזהירות, כן? אגב, הוא באמת חזר הרבה מאוד דברים, כולל, אתה הפנית את תשומת ליבי. בספר, במערכון הזה, על הסופר שצריך לכתוב ספר ילדים, ובסוף מחליט לכתוב על ספוג ים. בדיוק, הוא חזה את בוב ספוג. כן, אותה דמות ילדים פופולרית שבעולם, זה לא היה, אז הוא חשב על הדמות של פוג, ספוג, שהולך להיות ספוג ים בירושלים, כן? במדבר, יחזור בג'יפ, מה שבטוח. גם, הצוות שחקנים, הם כל כך טובים, הם באמת עשו פה קטעים קלאסיים, וריקי בליך מקריאה נהדר, ואבשלום בכלל, יוצא מכלל, וסגל, וואו, ממש הרטיט פה, כל כך התאים לו הקטע הזה גם, אז היה כאילו בנוי אליו. ובחרתי לא את הקטעים הפופולריים ביותר, הרגילים. זהו, יש הרי את כל הקנונים, את כל הזה, בדיוק, זה מה שנפלא פה בערב, שזה קטעים אחרים, שונים ומיוחדים. כן, זה באמת סיפור מופלא. אתה יודע, לי יש הופעת הומור על אבא שלי בתיאטרון הקאמרי בתל אביב כבר 10 שנים. ההופעה באה דרך אגב ב3 ליוני בערב. חשוב לשווק קצת, זה גם אבי ידע. אז שם אני באמת מספר את כל סיפור חייו המופלא בצורה מאוד מהירה, סטנדאפיסטית, הומוריסטית. אבשלום קור התלהב מאוד, חיבק אותי אחר כך, ומראה קטעים מהסרטים שלו, ומספר את הסיפורים מאחורי הקלעים. אני עושה את זה גם בחוגי בית, ימי הולדת, כמובן, הכל. אבל הנקודה החשובה, אני רואה פה תופעה מעניינת, אני מופיע עם זה באמת בכל רחבי הארץ, בכל הקהלים. למשל, יום אחד אחרי הקאמרי עומדות 2 נשים מכובדות, אחרי הופעה, אומרות לי, מאוד נהנינו, עברת את מבחן הבד שלנו. תודה, מי אתן? חשבתי, מנהלות ספרייה או מתנ"ס, הן אומרות לי, אנחנו 2 שופטות של בית משפט העליון. עברתי לדום מתוח, הם אומרות לי, שלחו אותנו למצוא הופעה להרכב מלא של כל בית משפט עליון במלון דן קיסריה, ועד היום לא הצלחנו למצוא, כל ההומור היה יותר מדי ירוד בשבילנו, או גס, או פוליטי, ושזה נהדר, רוצות אותך, וככה מצאתי את עצמי עומד מול הקהל הכי מפחיד במדינת ישראל. הכי שופט במדינת ישראל. כל שופטי בית משפט עליון בהרכב מלא לגמרי. אולי רבים עמדו לפני ההרכב, אבל רק מעטים כמוני רואים את כבוד הנשיאה חיות, הרצידת חמורת הסבר יושבת מולם ככה, מליטה את פיה בידה וצוחקת ככה. אז זהו, אז מצד אחד הקהלים הכי עניינים, אינטלקטואליים, מצד שני אנשי השכונות, אנשי שמאל, אנשי ימין, כמובן גברים, נשים דתיים, לאומיים וחילונים, כולם אוהבים את ההומור של קישון ומתלהבים ממנו, ואין ספק, זה גורם מאחד של עם ישראל. יש לנו סוף כל סוף גורם מאחד אחד. הבה ונשתמש בו. תודה רבה רפי, תודה רבה לקהל הנהדר הזה. ממש תודה, ערב נהדר. חכה, תישאר פה לתשואות. אני רוצה להזמין אם ככה את מיקה רובינשטיין, תאו אדירם, ריקי בליך, דורית פרקש, שוקי, יואב יפת, איציק גבאי, אבשלום קור, בבקשה תעלה, יוסי סגל. אני חושב שזהו פחות או יותר ההרכב, חוץ מהאחרים שמגיע להם מחיאות כפיים, למיקי, לאילן ולקהל הנהדר הזה. תודה. ולאפרים קישון, תודה רבה.